מת על הטיפים שלך. מה כפרה? מת על הטיפים שלך. למה? תבוא בדם. תבין אותך לגמרי. תאמין לי. איזה כיף. יואו, איזה כיף. תורידו קצת כמה דקות, זה שווה את זה, המאמץ. תוריד רגע. מתי מתחילים את המסלול? אנחנו רק ביום הראשון, חברים. אני חושב את זה יומיים. חושבת. הטיולים שאתם מוציאים מאורגנים כאלה, לא? רוצה הטיול הזה אבל כמה ימים כאילו? כי אנחנו בשבת הקרובה, מוצא, יוצאים עד 5 ימי רכיבה רצופים, זה קריאה תחת. חוצי ישראל. קריאה תחת, מה זה? כאילו אפשר גם כאילו שביל, כביש. לא, מה פתאום כביש? אז איזה כיף אתם נוסעים בשביל? שטח. כאלו? איזה כיף לשבת על יש חלק הרוב אחר של דווקא התחת עכשיו. הפעם, זה כן רק עם אופנועים פרטיים. שרון, חיבית את המצלמה? מה אתה אומר? לא. מי שם לטיול? אני אומר, הפעם רוב האופנועים הם דווקא אני בכלל שוכח שיש לי אותה על הקסדה. אוקיי.